טוב, יפות ויפים. יפים ויפות, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון, אנחנו בשישי לשמיני 2020. מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה זה ככה, אני רוצה לדבר על מניות נוספות, החזקות נוספות שאני מוסיף פה לתיק. אני אדבר על הכמויות, מחירים והכול. הדבר השני שנעשה זה נדבר קצת על הביצועים שהיו אתמול והיום. בתיק המניות שאני בונה פה איתכם. אוקיי, אז בואו נתחיל. רק אם אתם לא רשומים חברים, תירשמו, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון. כל מה שאתם רואים בסרטון כמובן לא מהווה תחליף לייעוץ מקצועי או המלצה להשקעה. בואו נתחיל. ככה, אז מניות שאני מוסיף. שימו לב למניות שאני מוסיף. מניה שכבר קיימת אצלי בתיק דיסקונט. התחלתי לקנות את מניות הבנקים. בשבועות האחרונים ואני ממשיך, אוקיי? אז אני מוסיף מדיסקונט עוד 50 יחידות. יש לנו כבר מדיסקונט אה, החזקה של 93 יחידות, 93 יחידות, ואני מוסיף עוד 50. יש לנו כרגע החזקה קטנה מדיסקונט בסביבות ה-900 שקלים, אז בואו נמשיך, בואו נראה דיסקונט. בנק דיסקונט לישראל, אני מוסיף. הקנייה נעשתה היום ו-50 יחידות שאני מוסיף במחיר, בואו נראה איזה מחיר קניתי, טיפה לגבוה ממה שיש עכשיו, אז עשיתי הגבלה ל-1010 אגורות ושער הביצוע הוא 1,000. אנחנו נרשום פה 1,000, שימו לב זה 1,000 אגורות, המעלה שאני משלם זה 10 שקלים. אוקיי, okay, אז אני מוסיף את uh, uh, דיסקונט, אתם תכף תראו את זה קופץ פה לראש הטבלה. ונהיה עם uh, 93 ועוד 50. בואו נעשה, נפתח פוזיציה, דיסקונט. אוקיי, okay. אז יש לנו את זה. שימו לב, יש לנו כרגע, uh, מההחזקה של דיסקונט, יש לנו 143 יחידות במחיר ממוצע 1,040 אגורות. המחיר כרגע הוא 987. שווי שוק עדיין קטן מבחינת דיסקונט, 1400 שח, והקנייה השנייה שעשיתי, אני, אני עדיין לא יכול בדיוק לעדכן אותה, כי מדובר על קרן מחקה, וזה יתעדכן רק ביום ראשון או במוצע שאני אעדכן אתכם. קניתי עוד מה-MTF קרן מחקה על מדד תל אביב 125. יש לי אותה פה כבר, בוא נראה. כן, אז יש לי פה אה, מה-MTF, זה נקרא MTFTA 125, קניתי אה, ממנה בעוד 500 שקלים ואני אוסיף אותה ביום, אה, במוצא שלו ביום ראשון, שיהיה לי את המחיר המדויק שלה. אוקיי, אז זה לגבי ה... זה לגבי המניות שקניתי לתיק, אז בואו קצת נדבר על הביצועים בימים האחרונים. היה לנו ביום, היה לנו אתמול את וולט דיסני שטסה ב-8%, אבל לא הספקתי לעדכן. דיסני טסה לנו ב-8%, ואפשר לראות שגובר, הרווח על דיסני הוא כבר אה, משמעותי. 24% רווח, אה, כי דיסני קפצה לנו אתמול בסביבות ה-10%, אז בואו נראה אותה. היום היא עולה בעוד 0 נקודה, אז זה כבר לא משמעותי, כן? Mm. כן, אז אנחנו יכולים, יכולים לראות את הקפיצה של דיסני אתמול, אחרי דוחות שלא היו משהו, עדיין קפצה באיזה 9 אה, או 10 אחוזים, ואנחנו כרגע אה, במחיר של 127 על דיסני, אני ממשיך להחזיק את דיסני. אוקיי? בואו נראה מה יש לנו עוד בתיק. נשים את זה בצד. אז ככה, אז התיק שלנו. בואו נעשה פה רענן. אינבסטינג מכפיל את התיק, משום מה, אני לא יודע למה, זה איזה באג שיש להם. אוקיי, אז בסך הכל אנחנו עם התיק, שימו לב שאנחנו כבר מגרדים את הסיב, אפילו הצלחנו לשבור אותו, אני חושב. ותכף נראה, אנחנו כרגע עם שבעים ושמונה אלף שמונה מאות. רווח והפסד פתוח 8.3 ועוד אחוז שקיבלנו מהדיבידנדים ומהפוזיציה הסגורה של מדי-טכניקה, אז אנחנו בסך הכל ב-9.3 בערך, עם 6,000 ש"ח רווח על התיק, רווח יומי 100 שקלים למעלה 0.1, זה, לא, זה לא משהו משמעותי, אבל בואו נראה מי בין העולות היום. כרמית, אינרום, פייסבוק, עדיין לא איזה, עם איזה... לא איזה, לא איזה יום משמעותי, עם איזה עליות רצינות, רציניות או ירידות רציניות של איזה מניה. אה, יום אה, עם אה, מגמה מעורבת. יש לנו את כרמית, אינרום פייסבוק עולות, ובין הירדות אתראו, סל הנדלן, קור, דיסקונט ופפסיקו. אוקיי. בואו נראה בסיכומים של רווח והפסד. יש לנו את אפל כמעט עם 70%. אחוז, אמירים 51, פייסבוקים 43, אלפאבית עם 40, דיסני 24 וסאנו מתחילה לגרד את הכיוון של ה-20. בין הירדות חזק יש לנו את סלע הנדל"ן עם מרידה הכי רזקה, ואחרי זה, okay. אה, סליחה, סלע עם מינוס 35, טרי-אם טריאם מינוס 10, גולן עם מינוס 9, דיסקונט עם מינוס 8, ואינרום עם מינוס 8. אוקיי, okay. אז עד כאן, דיברנו על המניות שאני מוסיף, דיסקונט ו-MTF תל אביב 125, MTF תל אביב 125, אני מאוד אוהב את המדד התל אביבי הזה, אני חושב שהוא מתומחר בחסר כרגע, ויש לו עוד הרבה לאיפה לעלות. כדי, בסך הכל אני חושב שהוא מתומחר בחסר יחסית ל-SNP ולנסדק ו... ובכלל, אני חושב שהוא מתומחר בחסר. אני סתם רוצה להראות לכם. אולי אני אעשה סרטון שמוקדש רק למדד התל אביבי הזה. <coughs> יש לי פה זרימה מאוד איטית של האינטרנט, ו... אוקיי, פה, פה אנחנו לא יכולים לראות, אבל... בואו נעשה TA125. טוב, בגדול, כן. יש לי פה איזה בעיה עם האינטרנט, הוא זורם מאוד לאט היום. צריך לפתוח את הברז שלו. אוקיי, שימו לב שבשינוי שנתי אנחנו עדיין במינוס על, על המדד הזה, אה, ואני מאוד מאוד אוהב את זה, אני חושב שהוא עדיין מתומחר בחסר ואין לי שום בעיה לקנות אותו. אה, אני חושב שבסרטונים הבאים אולי אני אעשה קצת סקירה טכנית על המדד התל אביבי הזה, ונפעיל קצת כלים, כמו... אה, יש לנו את הכלים שנקראים RSI, MacD, ואפילו נוסיף איזה רצועת בולינג'ר, ונעשה סקירה טכנית בסרטונים הקרובים. טוב. טוב, אז בסך הכל, חברים, טוב, אז בואו נסכם קצת. היה לנו את דיסקונט שהוספנו לתיק, היה לנו את MTF 125, בסך הכל אנחנו עם ימים ירוקים. בואו נסתכל קצת על הסטטיסטיקה. כן, אז אפשר לראות פה, תראו שאנחנו יכולים לראות שהתיק כבר מגרד. שימו לב, השיא הקודם שלנו היה באזור, אזור ה-11. עשירי לשישי שזה היה? לא, עשירי לשישי, כן. עשירי לשישי לפני חודשיים? כן, אנחנו בשישי לשמיני עכשיו. אז לפני... לפני קצת פחות מחודשיים היינו בשיא של 6500 שקל רווח ועכשיו אנחנו שוברים את השיא הזה, 6,630 רווח ואנחנו עם סביבות ה-9.5% רווח החל מאזור ינואר-פברואר. בואו נסתכל קצת על החודשים, אפשר לראות שאנחנו אחרי יולי. רווחי אפילו מאוד רווחי, היה לנו פה שלוש, שלושה אחוזים, בוא נראה. ש, אה, שלושה אחוזים רווח ואפשר לראות שאוגוסט מתחיל אה, מתחיל ירוק עם כמעט אחוז אחד רווח ובשקלים, בוא נראה. בשקלים אנחנו עם 720 ש"ח למעלה. אוקיי, אז בגדול חברים. זהו, עד כאן הסרטון הזה, העדכונים האלה. אה, אז ככה, אני רוצה קצת לדבר על מה אני עושה בסרטונים הבאים. אמרתי, אני רוצה לעשות סרטון על uh, תל אביב 125, נעשה לו סקירה טכנית. ואני רוצה לדבר על uh, משהו שהרבה חבר'ה רוצים לשמוע, השוואה בין uh, מניית אפוורק, אפוורק, למניית פייבר. פייבר uh, מאוד מאוד מעניינת, ואנחנו נעשה השוואה ביניהם. Uh, כמובן שאני אתייחס פחות לאתרים uh, uh, שלהם, אני יותר אתייחס למניה שלהם, כי אפשר לראות דרך המספרים הרבה הרבה דברים. ומה עוד אני רוצה לעשות בסרטונים הבאים? רציתי להמשיך uh, uh, עם הסרטונים שאני עושה על הקורסים הדיגיטליים למסחר במניות, ונדבר קצת על הקורס של רז גמליאל. כן? נעשה איזה סקירה על האתר ככה בצורה ניטרלית, נבין מה פלוסים ומינוסים. וכמובן שלא עשיתי את הקורס, אני רק ממה שאני רואה ומה שאני שומע, אני יכול להגיד. מה עוד, מה עוד רציתי לדבר, מה עוד רצינו לדבר. אוקיי, זהו, בגדול חברים. בגדול נראה לי שזהו, זה היה כל העדכונים וכל המניות שהוספנו. ועדכון לגבי התיקים והסרטונים. אחלה חברים, עד כאן הסרטון הזה. תמשיכו לעקוב, תפעילו את הפעמון כדי שתוכלו לראות עדכונים על סרטונים חדשים. יאללה, יפות ויפים, talk to you later, ביי.